אמנם המחאות באיראן דעכו, אבל הן הותירו הרבה סימני שאלה וחשפו כמה מהחולשות של המשטר הקיצוני. בימים האחרונים יצאו דיווחים לא רשמיים באיראן על כך שחסן רוחני, נשיא איראן לשעבר, וחברו הטוב ג'וואד זריף, שר החוץ לשעבר, נעצרו על ידי כוחות הביטחון ונלקחו למעצר בית. והיום אנחנו מפרסמים לראשונה מה הייתה סיבת המעצר. נודע לנו שבימים האחרונים זריף שוחח כמה פעמים עם לא אחר מאשר מוביל המחאה נגד המשטר ויורש העצר האיראני הגולה רזה פהלוי. זריף ככל הנראה שיתף את תוכן השיחה עם חברו הטוב רוחני. השניים שגם כך בסכסוך מתמשך עם ההנהגה הנוכחית כנראה נמצאים תחת פיקוח הדוק מצד משמרות המהפכה, וזו כנראה הסיבה שהם נתפסו. השניים הם חלק מהזרם הרפורמיסטי, הזרם הפחות שמרני קיצוני במדינה. הם ידועים בניסיון תמידי של התקרבות למערב. לא מן הנמנע שהנשיא הנוכחי מסעוד פזשקיאן, שנחשב גם הוא למתון יחסית, היה אמור לקבל עדכון על המגעים. חשוב לציין, פזשקיאן מקורב מאוד לשניים, והוא נחשב לבן הטיפוחים שלהם. קשה לדעת אם תוכן השיחה היה על עריקה מהמשטר האיראני ועל הקמת ממשלה חלופית עם פהלוי, אך עצם העובדה שבכירים בהנהגה האיראנית מחפשים מקום מפלט, מלמדת שהמשטר הנוכחי באיראן מעורער, ואולי גורלו נחרץ.